שלו ביוטיוב, אין לי מה. ואני מאוד אוהב את הבחור הזה ואת המוזיקה שהוא עושה, ואני שומע שם שורשים מקומיים, שומעים שם את הקלאסיקות הישראליות, אפילו אותי קצת שם. הכל בתוך המיקס של הבחור המוכשר הזה, אלון עדר. ואנחנו נפתח עם שיר, שאלתי אותו, מה בא לך משלי לעשות? אז הוא אמר, אתה מסוגל לשמוע דברים מהאלבום הראשון שלך, או שאתה קשה לך עם זה? אמרתי לו, עברתי את התקופה שהיה לי קשה עם זה, אני כבר מסוגל לשמוע בסלחנות. ואז הצעת? ברחוב שלנו, מתוך האלבום הראשון שלי, משירים ואתה. והוא הביא איתו כלי חדשני ומדהים. אנשים המשונים, קונה הפוכים מכאפה.